Они мечтают. Да не надо мочевостов. А чё ты, милый? Я ещё тримбал? Good, let's talk about the fuckers. מספיק שעוצרים אותך, למה שואלים אותך שאלות כל כך דביליות? למה נהג כל כך מהר? כי לא ראיתי אותך. אז הוא ממשיך, מה לא קראת את השלט? אתה יודע באיזה מהירות נהגתי. היה לי זמן לקרוא? אז הוא הלך לרשום לי את הדוח, ובאותו זמן...